אוקיי, מה אני עוד יכול להגיד שלא נאמר? 20 דקות מדוד, אל תפריעו לי. בכל פעם שביקרתי בארצות הברית, ולא ביקרתי הרבה פעמים, התפעמתי בהשתאות מהכלים שבאמצעותם United States of America מנסה לקשר בין האוסף המגוון של אנשים זרים זה לזה שנקבצו להיות האומה האמריקאית. אנשים בני לאומים שונים, דתות שונות, שפות שונות, מכל קצווי העולם. בביקורי שם לפני חודשיים חשתי במלוא עוצמה את אחד הדבקים שמבקש לחבר בעוצמה של דבק נגרים את הכלונסאות המגוונות של האומה האמריקאית. התארחתי בוושינגטון הבירה וסברתי שיהיה נכבד לבקר בגבעת הקפיטול, בקונגרס. שומרים זעופים, אבל הסברת פנים שאין כדוגמתה. נהרות של תלמידי בית ספר ואזרחים אמריקאים זורמים לכאן כדי ללמוד משהו על הלאומיות האמריקאית. נדחקנו יחד עם ההמון לאודיטוריום ענק, כזה שיש רק באמריקה. מיזוג אוויר, קורסאות כתיפה, זוויות צפייה מעולות, מסך ענק שלא ראיתי כמותו מעולם. סאונד משובח. ציפיתי לסרטון תלת מימד בסגנון מלחמת הכוכבים. החלה ההקרנה. הסרט הסביר לכל הצופים, לכל התלמידים והתלמידות מבתי הספר בסביבה, האזרחים האמריקאים שגדשו את העולם בהמוניהם, מהו הדבר האמיתי ששומר על האומה האמריקאית. לא הצי, גם לא פצצת האטום, לא המרינס, לא נאסה, לא הדולר, לא היוזמה החופשית, לא ההמבורגר ולא הקולה. גם לא סנטה קלאוס או מריה הקדושה. הסרט חזר והדגיש שוב ושוב מי היא זו ששומרת על הלאום שלנו, our nation. החוקה. Our constitution. האמינו לי, עד אותו רגע לא הבנתי באמת למה מדינה צריכה חוקה. הרי באנגליה מסתדרים בלעדיה כבר מאות שנים. וגם אנחנו הסתדרנו שנים בלי חוקה. אני גם יודע שיש חוקי יסוד ויש החלטת הררי ופרופסור רותי גביזון שקדה שנים על הכנת נוסח של חוקה ושיש ויכוח על מעמדם החוקתי של חוקי היסוד ותפקידו של בית המשפט העליון וסמכויותיו ותעוזתו. אבל כל אלה שייכים למישור אחר לגמרי מזה שחשתי באותו אולם מלא הוד בגבעת הקפיטול. החוקה שהוצגה שם בסרט, The Constitution, הייתה דבר נשגב שאמור לגרום לכל מכבדיה ומוקיריה לחוש גאווה, להזיל דמעה, להתרגש ולהרגיש עם אחד, לב אחד. היא אמורה להפעים בליבות מעריציה את אותו מנגנון שמזיל דמעה מהעין של כל אמריקאי כשליידי גאגה מרטיטה במרכז אצטדיון הסופרבול את ההמנון האמריקאי. ובכן, מדוע אני מספר לכם את זאת? משום שאני חושב שאצלנו החוקה לא צריכה להיות הדבק וגם לא יכולה להיות הדבק העוצמתי של מרכיבי החברה. ובכך לא אמרתי דבר על נחיצותן של הוראות החוקה כאלה או אחרות, או על נחיצותה של חוקה כדי להגן על זכויות אדם או כדי להסדיר את סדרי השלטון, או להגביר במידה מסוימת את הדבקות בדגל, בהמנון, בשפה או באופייה של המדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית. אלה דברים טובים. אבל החוקה הישראלית, תהא אשר תהא צורתה, יהא אשר יהא תהליך קבלתה, לא יהיה לעולם את התפקיד שיש לה באמריקה. שם אין לה תחליף. שם היא הדבק היחיד והחזק ביותר שמדביק את הערב רב של אנשים שעקר לארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות. כאן יש דבק הרבה יותר חזק. הדבק הזה הוא זה שמדביק את מדינת ישראל לכדי דבר שלם. אם הוא קיים, לא הכרחית חוקה במובן המדביק שלה. ואם הוא לא קיים, היא לא תעזור. הדבק שמדביק את מדינת ישראל כיום היא השקפת העולם הציונית.
בלי ציונות אין מדינת ישראל, והציונות לא צריכה חוקה וגם אין לה חוקה, כי בבסיסה יש דבר אחד ברור, תחושה עזה של רדיפה עם קבלות והוכחות. ציוני הוא מי שמאמין שאין לו כל קיום בלי מדינת ישראל. רוב אזרחי מדינת ישראל היהודים מאמינים בכך. לכן הם לא צריכים חוקה ואפילו לא חוק לאום. הם מלאי הכרת תודה לקיומה של המדינה כמדינה שהיא בית לאומי ליהודים. הבית היהודי, הבית הבטוח היחיד ותעודת הביטוח לקיומם. זו החוקה האמיתית של מדינת ישראל. אל התחושה הזאת מצטרפות כמובן אלפי שנות היסטוריה ותרבות שלא קיימות בארצות הברית. אבל הבסיס זו תחושת האיום הקיומי. לכן מדינת ישראל הסתדרה מצוין עם מגילת עצמאות שאין לה תוקף מחייב. ובלי חוק לאום. גם מגילת העצמאות וגם חוק הלאום לא ישמרו על אופייה הציוני היהודי אם היהודים כבר לא יאמינו בחוקה האמיתית שלהם. אם יסברו שאין כל איום קיומי המרחף על ראשם ללא מדינה יהודית, או שלא ירצו עוד לשמור את מורשתם הלאומית. לכן, כאשר אני קורא את חוק הלאום, אני כיהודי ציוני נרגש מאוד לקרוא שוב את ערכי היסוד של הדת הציונית, שבה אני מאמין ורוב אזרחי המדינה היהודים מאמינים בה, גם החילונים. אבל מצד שני, אני לא משלה את עצמי שההצהרות האלה ישפיעו על התחושות והאמונות שבאמת מחזיקות כאן את האופי היהודי. הצורך להצהירן קצת מדאיג, כי יכול להיות שהוא מעיד על פקפוקים, על ספק, על התחושה שבלעדי הצהרה כזאת זה לא יעבוד. יש גם חיוב בפן הצהרתי, יש לזה ערך חינוכי עבור מי שמאמינים בכך. אני שרתי את המזמור אדון עולם כל בוקר, כאן, כמה מאות מטרים למעלה, בבית ספר חילוני. וזה נטע בחיבה לשורשים היהודים שלי, אז אפשר שגם לקרוא את חוק הלאום כל בוקר, כמו באמריקה, זה יתרום למי שמאמין בזה. אבל לא על זה תעמודנה הכלונסאות של המדינה היהודית. ואחרי שאמרתי את כל זאת, אני רוצה לומר דבר, הרבה דברים, לאלה מבינינו שאינם יהודים. עד כה לא הזכרתי אתכם בכלל, ובוודאי אם אתם מתרעמים על כך, כפי שאתם מתרעמים גם על חוק הלאום. אני רוצה לומר לכם, לדעתי, חוק הלאום לא אומר דבר על זכויותיכם בארץ הזאת. הוא משקף לבטים פנימיים של יהודים, של ציונים. מי מכם שמכבד את הרעיון הציוני, לא צריך לחשוש מכך שהציונים מנפנפים בדגליהם. גם בלי הנפנוף הזה הם קיימים. הדגל, הלשון, המורשת, זו מדינת ישראל. אין בחוק יסוד הלאום דבר שמפחית ממעמדם של האזרחים הלא יהודים בישראל כיום. ואני חושב שגם אין פגיעה בשוויון, אני עוד מעט אסביר את זה. יש כאן הבהרה של דבר שממילא קיים, והוא שמדינת ישראל היא מדינת לאום של עם אחד, העם היהודי. היא שייכת גם למי שאינם יהודים, הזכאים לשוויון זכויות מלא, עם קם גבול אחד. שמירת אופיה כמדינת לאום יהודית. למי שמקבל את זה, אין לטעמי כל סיבה להתרעם על חוק הלאום. לעומת זאת, למי שלא מקבל את זכותם של היהודים להגדרה עצמית במדינת לאום משלהם, אין ויכוח עם חוק הלאום. הוא חותר תחת עצם קיומה של מדינת הלאום היהודית. בתחום הקרקעות, קו הגבול הזה הוא ברור מאוד, והוא קיים כבר הרבה שנים לפני חוק הלאום. שיבת פליטים והשבה של נכסיהם, לא. כי זה נתפס איום על קיום המדינה. שוויון בהקצאת משאבים, כן. ואתה אפנה לפרשנות של סעיף 7 לחוק הלאום, אבל לפני כן, המושג המרכזי שם הוא התיישבות לאומית, ואני מאוד התפלאתי לראות בכותרת הפאנל, התיישבות יהודית וישיבת ערבים. לא הבנתי למה הכוונה ישיבת ערבים. חשבתי שאולי נשתרבבה כאן יוד מיותרת, והכוונה הייתה לשיבת ערבים. אז פניתי לנוסח הערבי של ההזמנה, כלומר בשפה הערבית, וראיתי שכתוב שם אל איסטיטן אל יהודי וסקנת אל ערב, שזה נשמע לי כמו שיכון ערבים או בדיור ערבים. זה יותר ברור. אגב, אל איסטיטן בא מאותו שורש של מוסטאוטנת, שזה המונח שמיוחד בערבית להתנחלויות. דוברי עברית מבחינים בין התנחלות להתיישבות.
ההתיישבות היא בתוך הקו הירוק וההתנחלות היא מעבר לקו הירוק. התרגום לערבית לא מבחין בין שני המקרים. הוא משתמש באותו שורש כדי להגדיר את ההתיישבות ואת ההתנחלות. אני לא בקיא בתרגום בכל האפשרויות האחרות, אבל השורש וואטן זה שורש שלא יועד לישיבת ערבים, לא תורגם אסתיתן של הערבים. זאת אומרת, לפי התרגום, את הערבים לא מנחלים או מיישבים, אלא משכנים. והמונח וואטן, שפירושו לאום מולדת, יש לו כמובן השלכות לאומיות. למשל, במפה האינטראקטיבית של ארגון עדאלה על הפקעות מהעם הפלסטיני, מפה שאין בה בכלל גבולות 67, אלא רק גבולות המנדט הבריטי, צוינה ליד כל כפר שחרב. אני לא מראה את זה פה כי לא הצלחתי להיכנס לזה בגלל בעיה טכנית, אבל אני יודע שזה נמצא שם. צוינה ליד כל כפר שחרב ההתנחלות שהוקמה על גביו. ככה זה נאמר שם, ההתנחלות, בתרגום לעברית או בערבית. למשל, על שייח מוניס הוקמה התנחלות אוניברסיטת תל אביב. וזו גישה שמשקפת התנגדות לפן הלאומי של ההתיישבות היהודית. היא שוללת את הלגיטימציה של התיישבות כזו ללא הבדלי קו ירוק. אז הגענו סוף סוף לסעיף 7 לחוק הלאום. המוכתר בכותרת, זה הכותרת של חוק הלאום, וזה הכותרת של סעיף 7, התיישבות יהודית. זהו המונח המרכזי שמתואר בסעיף. לפי הלשון, המדינה רואה בפיתוח התיישבות יהודית ערך לאומי ותפעל לביסוסה. אך מהי התיישבות יהודית? מחוקקי חוק היסוד לא הגדירו את המונח. המונח גם לא מוגדר בחוק הפרשנות או בחוק אחר. אגב, היעדר ההגדרה נכון גם לגבי המונח התיישבות עצמו, שראינו שיש פה כל מיני מחלוקות לגביו. אני יכול לחשוב על כמה מובנים אפשריים של הצירוף התיישבות יהודית. משמעות אחת, שבוודאי יוצרת את הקושי המרבי, היא שהתיישבות יהודית היא התיישבות שמיועדת ליהודים בלבד. אבל התיישבות יהודית יכולה גם להיות התיישבות שמיועדת בעיקר ליהודים, ויכול להיות גם שהתיישבות יהודית היא התיישבות שמיועדת לסיפוק צורכיהם של יהודים, אך אינה מיועדת רק או אפילו בעיקר ליהודים. כלומר, זאת התיישבות גם ליהודים, ולכן היא התיישבות יהודית, אבל לא רק ליהודים. למה באמת כיוון החוק המחוקק? את התשובה לשאלה הזו ייתן מן הסתם בית המשפט העליון, כאשר יידרש לכך. אני רוצה להציע לבית המשפט פירוש שיעקר את כל התלונות כנגד סעיף זה בחוק הלאום. לדעתי, פסיקת בית המשפט העליון עד כה כבר נתנה למונח הזה משמעות. היא הבחינה בין סוגים שונים של התיישבות יהודית. גם המציאות הישראלית מבחינה בין סוגים שונים של התיישבות יהודית. אין לי ספק כי הפרשנות שתינתן למונח זה בעתיד על ידי כל שופט בבית המשפט העליון יהיה יהודי או ערבי, שמרני או אקטיביסט, מינוי של השרה שקד או של השרה לבני. לא תיתן למונח הזה פירוש שיגרום לפגיעה בשוויון השונה ממצב הדברים המקובל כיום. כל פרשנות שתינתן למונח תאזן בין הזכות החוקתית לעודד התיישבות יהודית לבין הזכות לשוויון. כך למשל, התיישבות שאין בה כל ממד קהילתי ייחודי ואשר פתוחה לכל אזרח יהודי בישראל, כמו למשל היישוב קציר שבו עסקה פרשת קעדן המפורסמת, בוודאי תחשב כהתיישבות יהודית במובן הצר. היא פתוחה ליהודים, אבל לא תוכר כהתיישבות ליהודים בלבד. זאת משום שלא היה בה כל מימד קהילתי ייחודי. כפי שציין השופט ברק באותה פרשה. אתם רואים שהוא גם השתמש במילה התיישבות יהודית בלבד ופסל אותה, ודיבר על התיישבות יהודית. כך שאם חוק הלאום היה קיים בעת שנפסקה פרשת קעדן, סביר להניח שלא הייתה תוצאת פסק הדין שונה. בית המשפט היה מפרש את המונח התיישבות יהודית כהתיישבות ליהודים. לא התיישבות ליהודים בלבד,
וכך פסיקתו הייתה עומדת בחנה אחד עם הציווי של חוק הלאום. חוק הלאום ודאי אינו עומד בסתירה לפסקי הדין הרבים שאישרו הקצאה נפרדת של מקרקעין ליישובים בעלי אופי קהילתי מיוחד שמצדיק תנאי קבלה. בית המשפט הכיר בכך שהם יישובים ליהודים, אך לא הכיר בכך שהם ליהודים בלבד, גם אם הם ליהודים בלבד. תנאי הקבלה לא יכולים להתבסס רק על הבחנה לאומית. יש אמנם ביקורת על כך, יש טענות כי בפועל זאת אפליה שעטופה בנימוקים אחרים או אפליה כבושה, אבל הבסיס המשפטי הוא הכרה בכך שהיישובים הם לא רק ליהודים. בנוסף, רוב הקיבוצים והמושבים הם דה פקטו יישובים של יהודים בלבד, גם כיום, בלי חוק הלאום. אבל הצדקה הפורמלית לכך אינה יהדותם, אלא קהילתיותם. כאן בוודאי לא תהיה לבית משפט סיבה לשנות את משמעות המונח התיישבות יהודית להתיישבות ליהודים בלבד. בכלל, כל שאלת ההתיישבות היא שאלה די שולית שמתמקדת באזורים גיאוגרפיים מסוימים. בחלק גדול מיישובי מדינת ישראל אין אוכלוסייה ערבית, בגלל שזו אינה מגלה עניין ביישובים אלה. אין דבר שמונע ממנה להגיע לשם. העניין של אוכלוסייה ערבית ביישובים יהודים מתעורר רק בערים מעורבות, כגון חיפה, יראינו פה, אני אגב יליד חיפה וגרתי כל השנים בערים מעורבות, גם בירושלים, רמלה, עכו, תל אביב יפו, או באזורים המוכלסים, בערים סמוכות לאזורים המוכלסים באוכלוסייה ערבית שהוקמו ליהודים, אבל לא רק ליהודים, כגון כרמיאל, נוצרת, עילית, אפולה או צפת. אלה בוודאי לא ערים רק ליהודים, ועם זאת הן בהחלט מקדמות התיישבות יהודים. בית המשפט העליון לא אישר בעבר, וחוק הלאום גם לא יחייב אותו לאשר בעתיד להקים בערים אלה שכונות או פרויקטים ליהודים בלבד. זאת ועוד, הסיבה המרכזית לכך שערים אלה הופכות לערים מעורבות, אינה רצון אז של קבוצות האוכלוסייה להיתמע זו בזו, האחראית המרכזית לתהליך הזה היא היד הנעלמה של הכלכלה. ועברון הצבעים שלה. חוק הלאום לא יוכל לה, וגם לא כיוון למנוע את מהלכיה. וייתכן שלאורך זמן אותה יד נעלמה תתרום לשוויון יותר מכל חוק יסוד אחר. בכלל, הטענות המרכזיות של ערביי ישראל בנוגע לחוסר שוויון לא מתייחסות לאזורים המיועדים ליהודים בלבד. הן נוגעות לכפרים ולערים הערביות, שהן בעיקרן לערבים בלבד. אני עוד מעט גומר. אלו טענות של אפליה בתכנון, בהקצאת משאבים, בהקצאת שטח מוניציפלי. חלקן מוצדקות וחלקן מוגזמות, בחלקן אשמה המדינה, ולחלקן יש סיבות מבניות ומשפטיות פנימיות. חוק הלאום בכלל לא נוגע לתחומים האלה. התביעות המרכזיות של ערביי ישראל הן להקצאה קולקטיבית שוויונית, ולאו דווקא להיטמעות ביישובים יהודים. וגם בעניין זה בית המשפט העליון כבר אמר את דברו. הוא אפשר הקצאת משאבים לשכונות המיועדות לבני יישובים ערבים בלבד, כפי שהוא הוזכר פה קודם על ידי דוקטור ויניצקי בפסק הדין בעניין בנגב, אביטן. והוא גם מאפשר הקצאת משאבים לחיזוק קולקטיבי של יישובים בעלי צביון יהודי בעיקרו. פסק דין בעניין אלון הראל. פרשת הראל הבחין השופט רובינשטיין בין פגיעה ביחידים שמבקשים להיטמע ביישוב שמיועד ליהודים, אבל לא ליהודים בלבד, כמו בקעדן, לבין הקצאת משאבים קולקטיבית ליישובים יהודים וליישובים ערבים. לכן האפשרות שמי מיישמי החוק, לסיכום, אני חושב שהאפשרות שמי מיישמי החוק או מפרשיו ייתנו למונח התיישבות יהודית משמעות של התיישבות ליהודים בלבד, לא נראית לי מסתברת כלל. במיוחד לא סביר שזו המשמעות שייתן לו בית המשפט העליון, ולכן אני לא רואה פה בעיה חוקתית. אני כן רואה קושי עם מי שבאים חשבון עם חוק הלאום, גם אם כל מה שהוא מאפשר זה להקים יישובים ליהודים, אבל לא ליהודים בלבד. אם הקמת יישובים ליהודים באשר הם אינה ראויה בעיני המבקרים, קרי לדידם יישוב יהודים באזורים מסוימים אסור, זו גישה שהיא כשלעצמה גישה גזענית. היא חותרת תחת הלגיטימציה של מדינת ישראל לשרת את רוב אזרחיה או תחת ריבונותה של מדינת ישראל באזורים מסוימים. היא גם גישה שמבקשת ליצור הפרדה לאומית בין האוכלוסיות.
הרשות הפלסטינית תומכת בגישה כזו ככל הנוגע לאזורים שהיא חפצה להקים בהם מדינה. אינני מעלה על דעתי שאזרח ישראלי, יהודי כערבי, התומך בשוויון ומקבל את זכותה של ישראל להיות מדינת הלאום של העם היהודי, יתמוך בה. לסיכום, חוק הלאום הוא חוק בעל משמעות סמלית, הוא מכיר בזכותה של מדינת ישראל להיות מדינת הלאום היהודי. זכות זו אינה תלויה בחוק הלאום או נובעת ממנו. מי שמכיר בזכות זו לא צריך להיפגע או להיעלב מהחוק. מי שלא מכיר בה לא יסופק גם אם יבוטל חוק הלאום. החוק אינו פוגע כהוא זה בשוויון הזכויות המובטח לאזרחי מדינת ישראל על פי החקיקה והפסיקה הקיימת. הוא גם לא מכשיר הקמת יישובים ליהודים בלבד, שכן אינו מגדיר את המונח התיישבות יהודית, ועל כן סביר להניח כי מונח זה יפורש, כמקובל עד כה, באופן שיאפשר התיישבות יהודית או התיישבות יהודים, אך לא התיישבות יהודים בלבד, שאין לה הצדקה על פי כללי השוויון הנהוגים כיום. יש מחלוקת גדולה בשתי הקבוצות, היהודית והערבית, האם להמשיך להיבדל זו מזו או להיתמה זו בזו. חוק הלאום לא הכריע במחלוקת הזו וגם לא צריך או יכול להכריע בה, ועל כן מותיר, כראוי בעיניי, את חופש הפעולה לכל מי שפועל בתחום, ובעיקר ליד הנעלמה של הכלכלה. זאת מבלי לפגוע בשוויון מצד אחד, ובהצהרה החגיגית של עיקרי הלאומית או היהודית מצד שני. תודה רבה.